שלום דן ושניר, אני סבתא מינה, אמא של איריס, אמא שלכם. אני אספר לכם סיפור שסיפרה סבתא לאיריס, זאת אמא שלי, ואמא שלי הייתה מספרת לי. הסיפור נקרא עז וגדיים. ברוסית כזה היא כזלתושקי. גרו ביער עזה עם הגדיים שלה, וכל בוקר היא הייתה סוגרת את הדלת, ולפני הסגירה היא הייתה אומרת לילדים שלה לא לפתוח את הדלת לאף אחד, רק לפתוח כשהיא באה והיא שרה שיר כזה: ילדים שלי, חמודים שלי, גדיים שלי, אני אמא שלכם, אני הבאתי לכם חלב, והחלב נמצא בעטינים שלי, וישר מהעטינים ינזל לפה שלכם, ואז תפתחו את הדלת. וככה הם עשו כל הזמן. אבל באותו יער גר זאב, שהוא מאוד חמד לאכול את הגדיים הקטנים. אז הוא בא פעם אחת ושמע איך אמא עז שרה שיר לילדים שלה. והוא בא, ואיך שהיא יצאה מהבית, אז הוא התחיל לשיר ככה: ילדים שלי, גדיים שלי, זו אמא שלכם, היא הביאה חלב, והחלב ישר יגיע מהעטינים לפה שלכם. והם שמעו שזה לא קול רך ונעים של אמא שלהם, כי אמא שלהם הייתה שרה ככה ברוסית: козлятушки, ребятушки, ваша мать пришла, молочка принесла, молочко течет по вымечку прямо к вам в рот. והם לא פתחו את הדלת. אז מה עשה זאב? הוא החליט שהוא ידבר כמו אמא שלהם, כי הגדיים אמרו שזה לא קול של אמא שלהם. קול של אמא שלהם דק, רך, נעים. אז הוא הלך לנפח, סידר לו לשון דקה, ובא יום אחד והתחיל לשיר בדיוק כמו עזה שרה: ילדים שלי, הגדיים שלי, זו אמא שלכם, הביאה חלב בעטינים, והוא ישר מהעטינים ינזל לפה שלכם. והם פתחו את הדלת, הוא התנפל על הגדיים ואכל את כולם, חוץ מאחד שהיה קטן וזריז, התחבא אחרי תנור ונשאר בחיים. כשאמא באה, היא ראתה שאין אף אחד, כמה שהיא שרה את השיר שלה: גדיים שלי, ילדים שלי, חמודים שלי, זו אמא שלכם, הבאתי לכם חלב, ואתם ישר ינזל מהעטינים לפה שלכם. אף אחד לא פתח את הדלת, אז היא פתחה את הדלת וראתה, אוי ואבוי איזו תמונה, אין אף גדי. ופתאום קפץ הגדי שהתחבא עליה וסיפר לה כל הסיפור. אז היא הלכה לצייד, צייד חיפש את הזאב, לזאב הייתה בטן שמנה, כי הוא אכל הרבה גדיים. הוא פתח את הבטן וכל הגדיים יצאו שלמים ושמחים, והם המשיכו לחיות עז וגדיים באושר ואושר עד היום הזה. תודה על הקשבה.